לא מדבקים כבר בשקט! אדוני! שמעתם? אדוני! מה? אני יכול ללכת להתפנות שנייה? רוצים לראות איך כולם 16. תעיף טוב. וואו, מזוז. מי שידבר פה ללא אישור דיבור יענש מראש. מי שם? מי שם את זה עכשיו? להרוס לו את האוטו, לשים לו פיטים? כן. תוסי. אני פורש, אני פורש, אני פורש, אני פורש, אני פורש. עלה לי! כמה זה 5? תוסי, תקשר אליי רגע. תקשיב, הוא אמר אל תגע 5, אותי, הוא אמר אל תגע 5. אותי, אני סוגרה. זהו, אני מוציא נשק. הוא אמר לה שהוא... היי חברים. הוא אמר לה שאני בגדתי. אתה בגדת? לא, אני לא עובד לבוגדים, הלו, 6, מה? אני לא עובד לבוגדים. לא דיברתי אני לא לך! עובד לבוגדים. אני לא עובד לבוגדים. אני סוגרה! אני לא עובד לבוגדים, אני מצטער, הוא אדוני. היה אמור להתחתן, תבין. לא, אני עובד לבוגדים אבל. לפני חתונה אין כזה דבר. למה בגדת? תסביר לי. לא פגעתי! טוב, תעצור, אני מצטער. מה? לא פגעתי, אבל לא פגעתי! אני מצטער, אדוני. אבל שיש, תגיד להם! אני מצטער, אדוני. זה עבירה מאוד חמורה. תעצור אותו, הוא בגד. שש! אני מצטער, אדוני. שש! תקריא לו זכויות, שוטר. זה לא פייר! שש! לפחות אני בלי קטן. כן. בוא שנייה גם תעף מהשוד. למה אף מהשוד? אחי! הוא שם פה שירים כמו איזה משוגע, מה זה? אני לא יכול! אתה ברור. 16 אלפים בן, אתה לא אומר רסיבו? מה אתה חופר אחי? 16 אלפים בן.